הגוזל עצים ועשן כלים, צמא ועשן בגדים. אוי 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 משלם כשעת הגזלו. ראשי שניים אוחזין בטליס, דווקא אוחזין. בהקלטה המקורית יש לי צעקת ביניים, אחי מות הילד, כבוד הנשיא, סליחה. אדם אחד שהוא כל כך הזדעזע שהנשיא מדינה יושב שם, צריך לראות את הדברים כאלה, שהוא ביקש סליחה. אחי הבכורה הייתה אישה שהייתה במחנה דכאו. האישה הזאת ניגשה אליי, אומר, מאז שאני הייתי בדכאו לא הרגשתי כמו שהערב עם עצר השחר. אחרי זה למחרת העורך של ידיעות אחרונות רוזנפלד או רוזנברג, הוא כבר שמע שזה מלחין ישראלי וכל זה, ואז כתב מאמר מערכת שנקרא מזוכיזם. ואז הוא אומר, מי היהודי הישועי המזוכיסט הזה שכותב יצירה אנטישמית ולא יש כיפה בעצמו, והוא גם לא ראה את זה. One, two, three, and Taberich und Isaac, Isaac und Abraham, Abraham und Kikrion, Kikrion, Taberich und Isaac, Isaac und Abraham, Abraham und Kikrion. כל אחד עושה את זה בצורה חופשית. אני רוצה לראות קצת בלגן בהליכה. One, and Taberich und Isaac, Isaac und Abraham, Abraham und Kikrion, schloss dich, schloss dich, schloss dich, schloss dich, schloss dich, Abraham und Kikrion, Kikrion, schloss dich, schloss dich, schloss dich, schloss dich, שלב בשר חזיר זה כאילו שמחכים את שיודעים, כאילו נורא נגלים מבשר חזיר, אתם עושים ככה שוואלנפליי 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 Briga, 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 spider-fly להפוך אותם מילדים משחקים עם ילדים, ילדים שמשחקים ילדים שמשחקים ובסוף הורגים. ולהפוך את זה למשהו אמיתי שיאמינו, זה המשימה. ואתה תראה, אתה ראית עכשיו, הם בעצם משחקים. כל מה שראית עכשיו זה משחק. הם מתוקפים, הם מסתובבים, הם מצביעים, למשל כשילדים מסתובבים ומצביעים מי הולך להיות הרבי התורן, הקורבן, זה בתוך משחק. אני רציתי שזה יהיה טרגי, ולא יוצא לי טרגדיה מספיק. אבל הם משתעשעים, שמחים. כן, משתעשעים, אבל זה בעצם, זה הסיפור. הסיפור כולו משחק, שנגמר רע, מאוד. זהו. אנדרי היידוק, כשהוא כתב את זה, הוא לא כל כך רצה שילדים יהיו כל כך מרושעים, אלא הוא רצה שכל הזמן יהיו תמימים ונחמדים. הם לא ממש רוצים להרוג את לב, ולא רוצים ממש לחנוק אותו, ולא רוצים לעשות לו רע, זה משחק. תעשו רשעות בתור משחק. בואו נראה אתכם. בילדות עוד אין רע וטוב, זאת אומרת, סך הכל ילדים אלה
זה גם אחד הנושאים העמוקים של יצירה, שילדים הם לא רעים, תמיד התווכחנו עם יונתן, הם בגיל כזה גם הרע עוד חף מפשע, הם פשוט ככה, אני יודעת אי אפשר לבוא בטענות מה עשיתם, זאת אומרת עוד יש רק יצר אחד. עם הפנים אליי, ידיים צלובות ככה, כאילו בהצלבה, כאילו בצלב, יפה. עכשיו. רק סופן. יפה. בתוך כל זה, ממש יפה נכנסים לצליל, תוריד את זה לפיאנו, תוריד את זה לפיאנו, אני מבקש גם, תעשו את זה יותר מעיין, אבל פיאנו. לא יותר מדי מפחיד, כי אתה שליח, אתם שליחי האל כאילו, אוקיי? שליחי האל לא מפחידים, מבצעים פשוט את רצון האל. ואם רצון האל לחנוק אותך, זה מה שאלוהים פוקד עליי, לכן אני חייב לעשות את זה, אין לי ברירה. בדרך אגב, תודו, דרוקר, כולם, כמה פעמים יוצא לכם לעשות ככה לילד בצחוק, וכמה פעמים יוצא לכם לעשות ככה לילד בצחוק, בוקס באיזשהו מקום, ובסוף משהו רע. אני סיפרתי לכם את הסיפור הנוראי הזה, הילד שעשה בוקס לעוד ילד, והילד נפל ומת. במקרה זה גם היה תלמיד שלי. בקיצור, הכוונה הייתה לא להרוג אותו, אלא להגיע לשחק את זה. One, two, three, four. 1, 2, 3, and Salutaris noster Jesus Christus trag ממש לא. כן. לא הייתי בסרט. המיקום צריך להיות האחרונית והארצי, ואני צריך לראות מה אתם עושים שם. אני לא עושה את זה כשאני מנגן כל הזמן. אוקיי? אנחנו נפגשים ביום רביעי ובעזרת השם, סוף סוף, גומרים את הבימוי. יום רביעי, להתראות. בדיוק אחרי שחונקים את הילד, את הקורבן הזה, הילד הנוצרי, הוא מת ועושים רקוויאם, יש פעמון, אתה שומע איזה יקר אחד כאן, כנראה אסוציאציות נוראיות בשבילו, אבל הוא קם ואומר, אדוני הנשיא, תסלח לי, אני יוצאי. זה מישהו, כאילו, זה... מישהו מהקהל. סתם מישהו. טוב. והנשיא בעצמו, הוא כך כעס שהוא הזמין את העדו לבית שלו, לבית הנשיא, בשביל לתת לו נזיפה רשמית. איך הוא מעז לכתוב מוזיקה כזאת. אבל עכשיו, הדברים השתנו בתקופה כזאת פוסט-מודרניסטית שהכל מותר. זמן שזר. גופים רבים ניגנו, השמיעו והקליטו את יצירותיו של היידו, ובהם התזמורת הסימפונית ירושלים, רשות השידור, ותזמורות ברחבי העולם, ונציין אולי את הפילהרמונית של ברלין ופילדלפיה, וכן אנסמבלים חשובים, ובהם דזה דזם מפריס, מוסיקה נובה תל אביב, וכמובן אנסמבל קפריסנה. בשנת 1997 זכה אנדרי היידו בפרס ישראל במוסיקה על מפעל חיים. אם טה-טה-טם, טה-טה-טם, אלא טים, טה-טה-טם, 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 טה-טה-טם. יותר קל כמובן לעשות טה-טה-טה, טה-טה-טה, טה-טה, אבל זה לא מוזיקה. טים, פם-פם-פם-פם-פם-פם-פם. טוב, זה ככה אני מרגיש. עכשיו גם כאן טים, טה-טה-טה. אין סטקטו, עוד יותר קנותו. טה-טה-טה, טה-טה-טה, כמעט, זה הכיוון. אותו דבר עם הטים-פים, פם-פם, ולא טם-פם, פם-פם, אלא טים-טים, פם-פם, טים-טים. אל תסגור את זה, פם-פם, ואז הם צריכים לב, טה-טה, אלא טידם, טדם, תנצח עליהם רובטו. האיזון זה מה שנותן, אחרת זה יוצא או טיטם, יותר מדי גרמני, או שזה טדם, פעם יותר מדי הונגרי. אז בין זה אני רציתי לעשות משהו ישראלי, טיטם. אוקיי.
הטענות אחרי זה, אחרי התגובות החריפות היציאה גם כן, מה, אתה לקחת ילדים ישראלים נורמליים והפכת אותם לרוצחים וכל. הלכו עד כדי כך שהמשרד החינוך עשה מחקר, שלחו מישהו לתלמה ילין כדי לבדוק אם זה לא גרם נזק לילדים. אחרי גאו למזכן שזה לא כל כך נזק לילדים, נורא כיף להם עם זה. סטופ! הדרמה פנימית, זאת אומרת של המאזין וכמובן של המלחין, ויש כאן משהו מאוד טראומטי, וזה גם הביוגרפיה שלי, זאת אומרת, אני גם כן, חוץ מזה שעברתי את השואה, אחרי זה שנתיים למדתי בבית ספר נוצרי, והלכתי מיסה, וכל מה שעושים, זאת אומרת, את הדברים אני מכיר מכל רצדים. חוץ מזה, מאיפה אני יודע את כל היזרום נזריזם, יש לי באוזן יותר טוב מאשר מוזיקה יהודית. לא גדלתי על מוזיקה יהודית, גדלתי על זה. Rabbanim, Yehudim, listen please. It's when there's a lot of action on stage, you can tone everything down. There's no more highlighting, it's just a murmur. A gentle background murmur like the sea or something. יש הדבר הזה שיהודים עצמם מפחדים כל ביטוי תיאטרלי, בגלל שאז הם הופכים לנוצרים, הם הופכים לאנשי תיאטרון באיזה צורה. עכשיו, למה בנצרות ולא ביהדות? בגלל שהיסוד של הנצרות, המיתוס היסודי של הנצרות, זה תיאטרון. זאת אומרת, קורבן בן אדם על הבמה, פולחן אביב, זה תיאטרון. עכשיו, בגלל שיהדות אסרה את זה, זאת אומרת, אם אברהם היה מקריב את יצחק, אז גם לנו היה ישוב וגם לנו היה תיאטרון משחק פסחא. אבל אברהם ברגע האחרון קיבל מסר לא לעשות את זה, אז אצל יהודים אין תיאטרון. כותב אופרה פרוורטית על חיפוש הזהות המינית של חתול, אז יש סיכוי שמישהו היה מתעניין בזה, אבל על פוגרום שקרה בימי הביניים, היום זה יעבור בשקט. מקסימום ביום השואה אולי יזמינו אותו לאיזה תוכנית דוקומנטרית בערוץ 33.
אופרה שעוסקת בדבר הכי עמוק כמעט שאפשר, כמו משחק הפסחא נעשית כפעילות חינוכית קהילתית. אופרה שהיא מטפלת בנושא של הסבל של הערבים פה בארץ של חיים פרמונט, בוצעה בהפקה זולה ביותר בפסטיבל ישראל, אבל היא נראתה כמעט כמו הצגה של בית ספר תיכון, כי השקיעו בה מעט מאוד כסף. ואנדרה עוד זכה, הוא זכה עוד להיות בימי הטסטימוניום ובימים הגדולים של המוזיקה הישראלית, שאדם כמו מרדכי סתר או אדם כמו פאול בן חיים היו גיבורי תרבות. אדם כמו משה וילנסקי היה גיבור תרבות, בגלל היכולת הקומפוזיטורית שלו. או סשה ארגוב, כן, היום זה לא המצב, היום גיבורי התרבות הם אחרים. בתקופה הראשונה ליצירתו בארץ מופיעים נושאים יהודיים, נזכיר כמה יצירות, תרועת מלך, משניות, יונה. גם בהמשך דרכו היצירתית הנושאים היהודיים מהווים ציר מרכזי. חלומות באספמיה למשל משנת 1992, יצירה שכתב לכבוד האירועים לציון 500 שנה לגירוש ספרד, או קהלת מ-1994, לידתו של ניגון מ-1998. חשוב לציין כי יצירות אלה רחוקות ממוסיקה בהשראת פולקלור או ליטורגיקה, ובסיסן מצוי בלימודי היהדות ובהיסטוריה שלה. יש שני דברים, אחד אתה יכול לדכא את הרע, זה נקרא ההתקפייה בקבלה, וההתהפכה זה להפוך את הכוחות שליליים לחיוביים, זה סובלימציה בלועזית. לי יש נטייה טבעית לזה, זאת אומרת, וזה באמת הכוח האומן בעצם, זה עושה מאיפה באה הגדלות של איזה בודלר, איזה מאיזה כוחות איומים, אם היו רוצחים, אם לא היו כותבים שירים וכל זה, זה ברור, וזה גם אצלי יש. דווקא בגלל שבחיים שלי אני מנסה לא להפיל אותם, אז זה יוצא במוזיקה. לפעמים, שלגיד אצל מלחין לא רוצה עכשיו להגיד שמות, זה יוצא לו בחיים, ולא במוזיקה, בגלל זה מוזיקה כל כך מכובדת ומשעממת, בגלל שהוא לא עובד עם היסודותיו. אז אני מנסה כמה שאפשר להכניס במוזיקה וכמה שפחות בחיים, אבל לפעמים זה יוצא. שנים לפחות בטיפולים השונים, אני לא עבדתי נגד הכוחות האלה, זאת אומרת לרכך אותם, מה שאומנים בדרך כלל לא מעזים לעשות, שמפחדים שלא יהיו המונים, אם מתרפים מהבעיות, אז כבר לא יהיו אומנים וכל זה. זה אני אמרתי לעצמי, למשל, מה שהאומנים אחרים לא אומרים, שאם אני רק אומן בזכות זה שאני נאורותי, תודה רבה, אז אני לא צריך להיות, אני רוצה בכל זאת כמה שפחות להיות נאורותי, למרות שהאומנות את מאוד צריכה, נשאר מספיק נאורו, זה גם כן, בכל זאת טיפה בשליטה. הוא יכול ליישם כמה מהדברים שלו גם בחיים המקצועיים, זאת אומרת שהוא לא חי את זה כסכיזופרניה שכל הזמן הוא צריך לעבור תדר כדי לחשוב שהחיים מעניינים. אבל בשבילי, או שאני התרגלתי, אבל זה לא היה זר לי, זאת אומרת לא הייתי אני לא מזוכיסטית, לא הייתי מתחתנת עם מישהו שאני לא יכולה לחיות איתו.
אנשים טועים, תמיד חושבים שהיא יותר שקטה ויותר נורמלית וכל זה, זה לא נכון. אבל למה? טוב. אולי כן. כעס יש בצבא, פעם אחד, לא יודע, עשינו איזה מבצע כאילו לטהר בית וכל זה, כולם עם קסדות וכל זה, וחגור וכל זה, אני נכנס לבית ורוצים להגיד טוהר, משהו כזה אידיוטי. ופתאום גלשתי ונפלתי, ונורא כאב לי על באמת איך נפלתי. כולם פורסים בצחוק. מה עשיתי? באינסטינקט, לקחתי את הרימון שהיה ביד, לא רימון, פוצץ, רימון תרגיל, וזרקתי בין החברה, גם זה יכול להרוג מישהו ברזל כזה, הסתכלו עליי, קצת בכבוד פעם ראשונה, אבל מה זאת אומרת, אתה אדם מכונה, אנחנו לא ידענו שזה גם כזה, תודה רבה, זאת אומרת, זה לא שאין, לרוב זה לא מתבטא, אבל זה יש לו, זאת אומרת, אי אפשר לדעת באיזה מצבים זה יכול להתפוצץ, זה יכול להתפוצץ בכל זאת. זאת אומרת, בכל זאת אפשר להגיד שכל החיים שלי זה שליטה על הכוחות התהומיים. כדי לעשות מלחין כמוני צריך כוחות תהומיים, בהמיים ועל אנושים ביחד. הדבר הזה, אני מנסה שזה יבוא ביצירות ויבוא ביחסים נורמליים ביניהם, אבל זה כבר הבייביסיטר, זאת אומרת, מי שכותב את המוזיקה זה לא. זאת אומרת, מי שכותב את המוזיקה זה אותה חיה, ואני המרגן שלו, או המאלף החיות, מציג את החיה, מקבל כסף, ואתה מכיר, אני מביא את הדוב הרוקד, ואני גם הדוב וגם זה שאומר טוב, זה עולה לך ככה, זה די ברור. רוב היצירות שלי הם בימויים, זאת אומרת, בקונספציה תיאטרלית, גם יצירות תזמורתיות ואחרת, אני רואה בדרך כלל בצורת סצנות ודמויות וכל זה, באיזה צורה זה תמיד מאחורי הכל יש האיש התיאטרון. ובגלל זה, גם הפסנתר אצלי זה לא עמדת התנוחה של הפסנתר, אלא קודם כל שהפסנתר ישלם יותר מגופו מאשר עושה את זה אחרת. שני, אני נתקע כאן, ודאי אתקל בבעיות של הפסנתרנים, שהם אוהבים יותר את המקום שלהם מאשר את המוזיקה עצמה. זאת אומרת, המקום תרתי משמע.
בד בבד פרסם אנדרי היידו אסופות של יצירות רבות המיוחדות לרעיון הוראת המוסיקה על ידי גישה יצירתית המערבת את הנגן בתהליך הקומפוזיציה, וכן על ידי שימוש ביצירה כמכשיר לאימפרוביזציה. אילתור זה ג'אז, זאת אומרת, שמה זה כל הסגנון וכל זה, אז למה לא בעצם? כאן יש לי ההסתייגות מזה הייתי אומר, האישיות מוזיקלית לא צריכה להיכנס בנוסחאות מסוימות מסוימות, זה נהדר שמישהו גדול בג'אז, אבל סך הכל, הניסיון שלי שאלה שנכנסו מגיל מוקדם לג'אז, הג'אז בדיוק עושה מה שספציאליזציה מוקדמת עושה לכל ילד, גם בתחומים אחרים. אז במקום שיהיה כנר קלאסי או במקום שיהיה זמר אופרה, אז הוא יהיה פסנתרן ג'אז עם הנוסחאות, אלא אם כן הוא גאון שיכול לפרוס. זאת אומרת שזה יוצא שזה יצירתיות בערבון מוגבל קצת. ולומדים את המקצוע תוך כדי. זה הרציונל, זאת אומרת, העשייה נעשה ונשמע סך הכל. קודאי זה נפלא בשביל הקול והשמיעה וגם הקשר עם המסורת וכל זה, אבל גם מאוד, הייתי אומר, מאוד יחס של גננת וילדים טובים. זאת אומרת, אין יצרים, אצל קודאי הדבר הזה לא כזה, זה מאוד תרבותי. culturally minded, זאת אומרת. עכשיו, אצלי יש קצת השובבות של מה שעורף יוזם דרך הכלי הקשה, אבל שמה זה, הייתי אומר, זה השובבות במסגרות גרמניות, מה הקצבים המותרים ומה זה לא הולך לפי דעתי מספיק רחוק. אז נגיד, השיטה הזאת עובדת ברמה של מחנה קיץ, ברמה של תיכון, באקדמיה אין לה זה מקביל כעת, ותואר שני ושלישי כבר יש משהו בכיוון זה, והתלמיד היוצר שזה מכוון למורי מוזיקה שכבר עובדים בשטח, או לתלמיד
תלמידים בשלב מאוחר, זה פחות או יותר משלים את התמונה. זאת אומרת, אם אתה אוסף את הכל, אתה מקבל מעין בית ספר שיש ביניהם רק בראש שלי. ספר אתגרים זה ספר שאני כתבתי בעצם במשך 8 שנים בצורה כזאת שהיה לי איזה מחברת, וכל פעם שהיה לי איזה רעיון אסור לעבור את הדף, וניסיתי למצות בדף אחד את הרעיון. אחרי זה באתי למסקנה שהרבה פעמים יותר טוב להשאיר את הכל פתוח ולא לגמור את הקטעים, ומזה יצאה קונספציה מיוחדת של ספר שחצי הקטעים לא גמורים, והתלמידים, מי שינגן את זה יכול להשלים בעצמו. במקום לחנך את התלמידים שלי, אני נכנס לנשמה שלהם מבפנים וכובש אותם כמו חיידקים. זאת אומרת, אני הרבה פעמים אמרתי שאני כדומה לאיזו מחלה שנכנס אצל אנשים ולא יודעים מאיפה זה נכנס, וזה לא תמיד עולה. זאת אומרת, ברור שזה אף פעם לא הצד הפרונטלי. אבל זה באמת אפילו בכיתה ב' או לא יודע מה, שילדים מרביצים אחד לראש השני, זה לא היה דרך שלי, לא אהבתי את זה. לא רק לא לקבל מכות, עוד יותר שנאתי לתת מכות. אצלי תמיד הדברים מיד עוקפים, זאת אומרת מיד באים משהו. זאת אומרת, וגם המבט, זאת אומרת, המבט הישיר, זאת אומרת, ההתנגשות. טוב, זה הפסיכולוג שלי שמע הרבה על הדבר הזה, זאת אומרת, מצד שני, גם במורכבות שלי, גם מצד שני, הרבה פעמים היה יותר טוב להיות קצת יותר פשוט ויותר אנושי. יש הרבה פעמים, בצבא מישהו אמר לי, אתה חושב שאתה בן אדם, אתה אינטליגנט אחד. וזה. יותר מהר, טה-דה-דם. זה בסגנון שלך. נכון? נכון? לא, זה נכון או לא? כן, טה-דה-דים. כן, אני הבנתי את זה.
כתב מפה? כל אחד מוצא את זה טבעי שכל אדם מנגן מוצרט. למה אסור לכתוב מוצרט? אז המלחין, במקום שהוא ינגן מוצרט, הוא יכתוב מוצרט. עכשיו, מה זה שווה? זה כבר לא... יכול להיות שאני גם לא מנגן מוצרט, כמו שנגיד ברנדל מנגן מוצרט, אבל זה בכל זאת מנגן. נכון. אז זה אותו דבר. מותר לי לנגן, ואני לא צריך להגיד שאם ברנדל מנגן ככה, אז יותר טוב לא לנגן. זה מה שאני אוהב לנגן מוצרט וזהו. אז למה אני לא יכול לכתוב, אפילו מבטיחים לי שזה אף פעם לא יהיה זה. עכשיו המורה שלי נעשה אדום ואומר, אתה לא יכול לעשות כזה דבר, זה אין דבר כזה. הוא אומר, בסדר, אני לא יכול, אבל אם אני עושה בכל זאת, אז מה, אתה תשתחווה לי כמו שאתה משתחווה לבטון, או שתגיד שזה... עכשיו, זה מלכודת, בגלל שאם הוא אומר על זה, כמובן הוא לא יגיד שהוא יעריך אותי, או שהוא יעריך אותי על בטון. אבל אם הוא אומר שבסדר, אז גם אז זה חיקוי נחמד ותו לא, אז אני אומר לו, אז חביבי, אתה לא אוהב את המוזיקה של בטהובן, אתה אוהב את הראשון שעשה זה, כמו בספורט, שמישהו קפץ את השיא הזה פעם ראשונה, אחרי זה כבר כל אחד רגוע וזה כבר לא מעניין. נקרא 6 פורטטים ביניים, והכוונה לגמרי להיות עד שאני יכול להיות קרוב לרוח או לסגנון של המלחינים, בלי שום נאו-קלאסיקה ומשחק של אירוניה, לעשות את ההיידן הכי טוב שאני מסוגל ושוברט הכי טוב. אנחנו ננגן היידן ושוברט, זה הפורטט השני והשלישי מהפורטטים הבינאים בחורה עולמית ליאת ימין. כן, אחרי הרבה חזרות אתם מתארים לעצמכם, כן? הרבה חזרות זה אתמול. זה אתמול, כן. עדן פרטוש, המנהל של האקדמיה, גם כן בבודפשט. אז הוא הכניס אותו ואמר, תראו, זה אנדרי היידו, הוא לא מדבר עברית, אבל אתם תעזרו לו. התחלתי את האקדמיה והוא היה המורה הראשון שלי שממש מילא את המקום של כל המורים. אני לא הייתי זקוקה לאף מורה נוסף, תאמין לי. הטיול בבודפשט, שהוא פשוט לקח אותי ממקום למקום בגטו, הראה לי בדיוק איפה הם היו, בזמן ממש לפני הכיבוש של הגטו על ידי הרוסים. הימים האחרונים של הגטו היו כאלה, שאומר שפשוט לא היה מה לאכול. לא, כולם שכבו ורק חיכו למוות, זהו. ואז פתאום הוא תופס שאימא שלו משוחחת עם חייל גרמני שיושב בהבשה, בכניסה לגטו, בגרמנית. כולם ידעו, אימא שלו הייתה ממעמד יותר, מעמד בורגני, והם משוחחים על שוברט. אימא שלו, עם החייל הגרמני ששמר, זה באמצע התופת, זה מה שהם שוחחו על שוברט.
תשמעו, אם לא תהיה הפסקה, אנחנו נגיע לאחרי המסיבה. כאן תם חלקו הראשון של קונצרט אתנחתא החגיגי לכבוד יום הולדתו ה-70 של המלחין אנדרי היידו. את חלקו השני של הקונצרט יפתח אינה אסתר יוסט. שלום. אנדרי עוד לא הגיע, אנדרי מחזיקים אותו עד 8 ועכשיו הוא כנראה יתחיל לזוז לכיוון. אבל רצו שכולם קודם יגיעו ושהוא יבוא שהם כבר כולם יהיו פה, רובם. בטח הם יכניסו הוא הגיע? תכניס אותו, תכניס אותו. Your humanity has led to enormous spirituality. Your spirituality is a major source of your creativity. At 70, we celebrate your creative, humane, and spiritual influence on all of us at Ayasa. L'chaim. כאן סונטינה בנוסח צרפתי שכתב היידו לזכר מורו דריוס ביו. אכלת עוגיה, החלפת את כל העולם. בוא. מישהו עושה סרט עליי וחושב שאני מעניין כנושא לסרט, הוא טועה. כל הביוגרפיה שלי זה מי דיבר עם דניאל? ברעיונית, פיזית, מה שאפשר להראות בכל, לא היה שום דבר. הכל האגם, מה שאפשר להראות. חי יותר. אבל אתה יודע איך עושים? לוקחים אותך לתוניס, לוקחים אותך לבודפשט, עוברים ברחובות, פה היה איקס, שם היה וואי. זה שטויות. ככה, זה השטנץ, זאת אומרת. אבל אני לא נכנס לשטנץ, אז או שאני מעניין בשביל מה שאני עושה, או ש... אז מה, נורא חם. אתה מייצג את הישראליות שממזגת את הפלגים השונים. כל השטנצים עליו. כשאתה נולד אצל אבא עם כל גם עם המתגיירת, אבא שחוזר בתשובה, הם מגיעים מהונגריה לצרפת ומגיעים בסופו של דבר לארץ ומתחתנים ודתיים ששואלים, דתיים אבל עדיין פתוחים מאוד, לא ניתקו את הקשרים עם אירופה, עם המשפחה הגויה, לא ניתקו את הקשרים עם החיים המקצועיים והחילוניים וכן הלאה וכן הלאה. הכל פתוח, הכל אפשרי, הכל נמצא שם. מי יכול להבין את הרמה של העומק הזה, של השסע, של המורכבות? לשני הילדים, גם דורית וגם אמנון יודעים הונגרית, אבל לא טוב. הונגרית לא טוב. אבל אמנון סיפר... השפה שההורים רבים זה תמיד מאוד חשוב לילדים. הם רוצים להבין על מה הם רבים. בצרפת, כל החברים שלנו כמעט, לא דתיים. לא יהודים גם. תמיד קיבלנו בבית של, אוקיי, בסדר, זה לא דתי, אבל הוא בן אדם כמונו. פירקתי מהאוטו, את העגלה, למרות שהוא לא שמח שאיננו חילונים, אני חושב שהוא היה צריך איזה צד. הצד החילוני שבו ידע שכנראה היו לו גם ילדים לא דתיים. הוא עשה את הדרך ההפוכה, הגיע להיות דתי. אצל עזרא ודניאל שניהם היו, בתור חילונים הם היו, זה לא היה הנקודה החזקה שלהם.
הם היו יותר עבודים, יותר מנסים להוכיח, יותר בקטע של מאבק או חיפוש דרך. ושניהם בתור דתיים, במיוחד אצל עזרא, אני יכול להגיד, ממש בנה להם את החיים. בתור חילוני הוא היה מחפש דרך. ודניאל באותה מידה גם, הוא היה צריך איזה דאוס אקס מכינה כזה, שיבוא אליו אוקיי, אתה צריך ככה, אתה צריך ללמוד ככה וככה ולעשות זה וזה. לדניאל המרכיב אישיות שלו זה הדבר הכי טוב שיכול לצאת. בתור חילוני אני חושב שהיה הרבה יותר אומלל. ובמסורת של חילונים הוא גם היה לבד עוד יותר זמן, כאילו. אני חושב שלא זה באמת עשה טוב. בסדר, אבל גם אחי יודע, זאת אומרת, אני לא מסתיר ממנו, הוא יודע שאם אני מגיע אליו שבת, אם אני ישן סיגרת, אז אני ישן. לא רק זה, גם הילדים, שאלו אותי, לאן אתה הולך? אמרתי, אני שנייה יוצא החוצה, אז מסתכלו מאחרון, ראו שאני מעשן. פעם אחר כך שרציתי לעשן, אמרתי, אם אני יוצא החוצה, לאן אתה הולך לעשן? אי אפשר לעבוד על אף אחד, זה כמו עם אבא שלי, אין לי סודות ממנו. הוא יודע, אני ישנתי סמים, הוא יודע שאני מעשן סמים, זה לא... אין אצלנו סודות ברבדים האלה. שיחות שבת זה בכלל, זה מיקרוקוסמוס של לדבר על נושאים, אז יש לך את כל הדעות, וכשזה בא ממקום שנעים, אז אפשר לא להסכים, אבל אפשר להסכים על זה שאנחנו לא מסכימים. העובדה שעד היום גם כשאנחנו עוברים עבירות, אנחנו מרגישים קצת לא נוח עם זה, זה בגלל החינוך שלו. באיזשהו שלב, האדם גדל ולוקח את ההחלטות שלו לבד, הוא לא עושה דברים בגלל ההורים שלו. אבל הצד הדתי הזה קיים. הוא מתחת פני השטח, אבל הוא קיים, הוא יושב שם. מבטא כמה לא בעיות, אבל מהדברים שלא עשינו מספיק בירור אצלנו. הפלרט האירופאי או הצרפתי עדיין לא חיסלתי את זה סופית. אז יש לי פתאום בן שאומר, אני מוכר לראות אם אני יותר ישראלי או יותר אירופאי. מה אני אגיד לו? אל תנסה. אני לא מתאר לעצמי שאחד הילדים יכול להעביר את החיים שלו בלי להתמודד ברצינות עם הבעיה הזאת שלו. מה שאתה רוצה, קיום אלוקים בעולם, זה משאלות הפרקטיות, הפילוסופיות, המוסריות וכל זה. אפשר לברוח איזה שנה, שנתיים, 3, 10, אבל אם זה לא קורה בחיים שלנו זה לא טוב. ועכשיו, איך הם יפתור את הבעיה לזה, כבר אין לי כבר השפעה, אבל אם יש קצת השפעה, זה בכיוון זה שמתמודדו עם זה. כשזה בעצם לא טוב. אבל הם יודעים שהרבה פעמים הם באים אליי בטענות, מה קרה לך? כאילו, מה חשבת? אבל טוב, זה לא אומר... מה הכוונה? מה חשבת? לא, מה קרה לך אז? זאת אומרת למה את הבאת לנו מטען של שאלות פתוחות עדיין. אני חושבת שהעניין להחליט פתאום להתגייר, אז הקושי הפרקטי של כשרות ושל דברים, זה לא יותר קשה מאשר למישהו שחוזר בתשובה ושהוא יהודי. אז הוא לא היה צריך לקחת עמדה ולבקש גיור. זה לא יותר קשה מלאנדרי, גם לאנדרי זה לקח כמה חודשים כשהוא החליט לחזור בתשובה. אז עד שמחליט שהוא כן אוכל קשה, ועד שהוא... מי אומר שאני חזרתי בתשובה? טוב, שהוא החליט להתעניין בשורשים שלו. אמרי רבנן, הכי נביד, איך נעשה? נאמרו, אז אנחנו נגיד את זה בקול רם, ברור לא אמר משה, משה לא אמר את זה, לא הזכיר. הוא אמר שמע ישראל, אבל הוא לא אמר את זה. אבל לא אמר את זה. עכשיו, משה רבינו, לא נאמרו, אז לא נגיד את זה, אז אמרו יעקב, אצל יעקב, כשהבנים אמרו שמע ישראל, אז הוא ענה, ברוך שם כבוד מלכות עולם. אז דרך זה,
אז מה עשו? התקינו שיהיו אומרים אותו אמנם, אבל רק בחשאי. בלחש. אמר רבי יצחק, אנסמבל האומן חי, שזה השם של ההרכב, בעצם קבוצה של מוזיקאים שנפגשו בכל מיני שלבים של עבודה ולימודים עם אנדרי היידו, בכל מיני מקומות. וזו באמת קבוצה שעם השנים התחילה ליצור יותר ויותר ביחד עם אנדרי. והיה שהיא תקופה של כמה שנים שעבדנו בסטודיו, שהיה ממוקם ברחוב האומן 18 בירושלים. בדיוק מול האומן 17, מול המועדון הריקודים הגדול ביותר בארץ. אז איכשהו נדבק השם הזה, אנסמבל האומן חי, מהשנתיים שעבדנו שם ורצנו שם המון סקיצות שעוד אפשר רק איתם להרים עוד איזה 20 מופעים. כלשון קולמוס הלב והשיר קולמוס הנפש. כך כתב רבי שניאור זלמן מילדי, מי שמכונה האדמו"ר הזקן, ביחס לניגון. אז יש לנו הגדרה, זה לא מופע אלא ערב של כתיבה יוצרת. כתיבה יוצרת של הנפש. חסידות כמו כל תנועה מתחילה ביחידים. מילה מוזרה, יחידים בלשון רבים. יותר נכון ביחיד, בגוף ראשון, עם כל הכאבים, כל הסבל, כל החלומות. רבי שניאור זלמן מילדי. קולמוס הנפש זה מופע שמבוסס על ניגוני חב"ד. רק על ניגונים מסורת חסידות חב"ד, שהיא בעצם שימרה את הניגונים העתיקים ביותר עד כמה שאפשר, ממש מהתקופה של ראשית החסידות. אנדרי שנים עסק בחומרים האלה ועשה עיבודים כבר לפני 30 שנה. וזה בעצם היה איכשהו הפרויקט הראשון שנדבק. זה התחיל מניגון אחד שהוא הביא, ומשם זה התפתח לעוד ועוד ועוד ועוד. ואז זה יצא בסוף במופע שרץ עד היום בארץ, בחול, והיה הצלחה גדולה. 1812, קולות מלחמה. הצרפתים נלחמים ברוסים, נפוליאון מול הצאר בשערי רוסיה. מי ינצח? מי שיותר חזק? למי שיש יותר כלי מלחמה? זה הכל תעתוע עיניים, טעות של היסטוריונים. יושבים להם כמה אדמו"רים, גנרלים של אלוהים, ומחשבים חשבונו של עולם. הם חלוקים ביניהם. למי כדאי להצביע? מי עדיף שינצח? זה הרי ברור, על פי החלטתם יקום דבר. זה נשמע לכם מטורף? המציאות לא נשמעת הגיונית יותר.
בחוץ טוב, כי אני מרגיש כמעט רק הכרת פסנתר. זה כבר הרבה יותר טוב. איתן, לא, זה לא נכון. עכשיו לא ניגנתי, זה מה שכתבנו. תתרחק במיקרופון, חביבי. כשאני צועק אני מתרחק באופן טבעי. אז יותר. חבר'ה, בואו ננגן בשטף, תנו להם ניסים לעבוד. אני הייתי מורה של רובם מגיל די צעיר, אז יוצא שהקשר שיש בינינו ומה שנשאר בינינו ממשיך עד היום ומתקדם. אנדרי, דבר אחד לגבי זה. אז אם אתה עושה את זה בצורה כזאת, אבל באמת אתה בודק אם באים אחריך, כמו שמלמדים בשיר הציבור. אני אפס בשירי ציבור, אין לי סבלנות. זה לא שירה בציבור, זה צריך להיות, אנחנו שרים, אני רוצה שתהיו איתי גם, אנחנו שרים, ופשוט להזמין אנשים להצטרף, ואל תעשו לי מה שאתם עשיתם אתמול. אני עומד באמצע, אני קורא להם, כל אחד מסתתר באיזה מקום, אז בואו תתקרב. כולם צריכים לשבת על הבמה. כל אחד יחשבו. זה תגיד לברוך, כי הוא חשב אחרת. אני לא מתעקש על זה. אתה מבין, תקשיב, אני לא מתעקש על זה כמו שאתה מאוד רוצה שזה לא יהיה. אני מעלה עוד פעם את האפשרות לא לשיר בכלל, ואני אגיד לכם למה. כי לדעתי זה ממסך את הזיכרון של ההופעה. יש משהו, בהדרן נשאיר את הנשם. אני חושב שלא צריך לפתוח בעזם, אני חושב שכל אחד יש לו פה תחום אחריות, שיקח על זה אחריות ולא ייגע בשאר, כי אחרת המופע מתפרק כרגע. זהו. אם היו נורא רוצים שאני אשחק את התפקיד של המנהיג, ואני בעצם טבעי, כמה שאתה מכיר אותי, אנטי מנהיג בצורה... לפעמים אני אומר להם, רגע, אתם רוצים שאני אהיה אבא, אבל אני אימא, אני ילדתי אתכם, מה תעזבו, תחפשו לכם אבא. תגידה, יא, תגידה, מה, תגידה, מה, ידה, אתה הולך עם קצב של עצמך, אמרתי, זה פשוט הורס את השיר. אל תלך בקצב עצמי. אל תלך בקצב עצמי, הלאה. תגידה, יא, תגידה, מה, תגידה, יא, תגידה, מה, תגידה, מה, ידה, ועוד פעם חושך. בשבילי זה גם טוב להתבטל, ואני תמיד אהבתי את זה, גם כשהייתי יותר צעיר, להיות חלק מקבוצה תיאטרלית, כל פעם שכתבתי מוזיקה לתיאטרון או לקולנוע, אני נורא אהבתי שפתאום אני יכול לעזוב את המלחין ואת כל העולם האוטיסטי שלי, ולהיות חלק של משהו. אם במקרה איזה מלחין יגיע, אז יסתכל עליי כמו איש באמת מוזר. מה, אתה בן 70, אתה צריך לרקוד על במה עם בני 20, מה יש לך?
בגלל שאנדריה הוא כל כך שומר על האופי המסוים של אנדריה בלי שום קשר לגיל. אני מאמין שגם בגיל 20 זה היה כזה מין אנדריה. וגם בגיל 40 וגם בגיל 70. זאת אומרת, זה מין ילד כזה שמצד אחד הוא יכול להיות מאוד ילד, מצד שני עם רמת מודעות מאוד גבוהה. הייחודיות של אנדריה היא הפתיחות שלו לכל מיני סגנונות. וגם מעבר מאוד אותנטי בין הסגנונות בכלל בלי לשים לב. טוב, הנה המשנה הראשונה שהלחנתי. לא על מנת לעשות מוזיקה, רק כדי לזכור את המשנה. זה היה עוד בפריז, עוד לא ידעתי בכלל מה זה משנה. הלכתי לאיזה בית מדרש ושם למדו את המשנה הקורא את שמה ולא ישמיע לאוזנו יצא. ורציתי ללמוד את זה בעל פה. אז חיברתי לעצמי איזה מין מנגינה קטנה. הקורא את שמה ולא השמיע לאוזנו יצא. רבי יוסי אומר לא יצא. קרא ולא דגדג באותיותיה. רבי יוסי אומר יצא. רבי יהודה אומר לא יצא. הקורא למפרע לא יצא. קרא וטעה. יחזור למקום שטעה. אחרי כמה שנים בארץ נזכרתי במנגינה הזו, ואז עשיתי לו ליווי בצורה כזאת. הקורא את שמה ולא השמיע לאוזנו יצא. רבי יוסי אומר לא יצא. פה הטקסט של המשנה הוא חומר הגלם המסורתי, המילים וכל המכלול של המשנה, אבל כל הלחנים הם כולם מקוריים, כמעט כולם של אנדריה בעצם, אבל גם הם מין אנציקלופדיה, כמו שאנדריה אומר, כמו שהמשנה היא אנציקלופדיה של החיים היהודים, גם הלחנים הם אנציקלופדיה של תקרא לזה, עולם המוזיקה הקלאסית המודרנית. יש דברים שהם נשמעים מדריגלים, יצירות הקפלה כאלה בארבע קולות. יש מקומות שהולכים, כמו שאמרנו, לג'אז ולרוק ולאלתור חופשי וסגנון כזה או אחר. אז הוא מופע הרבה יותר מגוון, ועם אמירה אישית אני חושב יותר חזקה. יחזור למקום שטעה. ואחרי 40 שנה. הקורא את שמה ולא השמיע לאוזנו יצא. רבי יוסי אומר לא יצא. קרא ולא דקדק באותיותיה. רבי יוסי אומר יצא. רבי יהודה אומר לא יצא. הקורא למפרע לא יצא. קרא וטעה. יחזור למקום שטעה. אולי אחד הראשונים זה דווקא המפגש עם המשניות. הייתי אומר, זה מכה תחת החגורה. זאת אומרת, לא במקום שהם מוגנים לפי רעיונית, אלא זה בא מאיזה מקום קיומי. גם אני קיבלתי את המכה מתחת החגורה, לא במודעות שאני החלטתי שזה טוב וזה כדאי לי, אלא גם אני נאנסתי באיזה צורה. נאנסת על ידי בחורה? לא, נאנסתי על ידי איזה כוח אחר בעולם, זה אפשר להגיד שזה בחורה, אבל גם אפשר להגיד שזה גבר. איכשהו, זה קצת בעונש שאני נכנסתי בזה, אבל כמובן אני לא ידעתי על זה. זאת אומרת, באיזה צורה, אולי המשניות האלה היו רוצות, המוזיקליות היו צריכים להיות, וחיפשו אדם שיעשה את זה.
אז מצאו אותי. זאת אומרת, באיזה צורה, זה לא שאני רציתי ואני חשבתי, יש כאן, סך הכל היצירות בוחרות בנו מי יכתוב אותם. זאת אומרת, נגיד שיר של רוני רכטר, שרק רוני רכטר יכול לעשות אותו. אז מה, הוא חושב, הוא רוצה, לא רוצה, הוא כותב אותו. זאת אומרת, קצת אולי נשמע איזה מיסטיקה זולה, אבל אני די מאמין בזה שדברים קורים לא בגלל מה שאנחנו רוצים וחושבים וכל זה, אלא קורים. עכשיו, אחרי זה בדיעבד אתה תמיד מסביר, מצדיק וכל זה, וזה שטויות. תרנגול שבלע את השרץ ונפל לאוויר התנור. שרת שנמצא בתנו, שרת שנמצא בתנו, שרת שנמצא בתנו, שרת שנמצא בתנו. השרת אמר אלוהים רבי יהושע, הואיל בין הגשמים אל הסימן כללה בחג, למה מזיקים? רוצה שגלה לעיר מקלטו, ורצו אנשי העיר לכבדו, יאמר להם שגלה רוצה מקלטו, ורצו אנשי העיר לכבדו, יאמר להם שגלה כל המשניות האחרות אני מבין, אבל אנשים היה בזה משהו ממש כאילו רע, וגם כאילו מעמיד את המשנה למשפט באיזשהו מקום. כאילו... כשעשיתי את על שלוש עבירות נשים מתות בשעת לידתם, בשעת לידתם. אשתי אומרת, מה אתה עושה? אז אמרתי, אתה השתגעת? מה אתה חושב שזה... כן, מה שמדהים שזה טקסט שאומרים אותו בערב שבת, בקבלת שבת, בימי מדליקים. יכול להיות כמו שבבתי הכנסת, כן, אומרים את זה ככה כלאחר יד. נכון, אבל זה כל כך גם מרושע הלחן הזה, וכאילו... זה כאילו... כאן היה לי הומור שחור בכל דבר הזה. מאיפה זה בא? מה באופן אישי הביא אותך לעם? זה בא מכוח הרסני שיש אצלי, אני משתמש בזה כדי לעשות משניות. כן, אבל במשנה הזאת... מהונגריה, בנטוק. באמת במשנה הזאת זה כל כך עצור הכוח ההרסני הזה. על שלוש עבירות נשים מתות בשעת לידתם, בשעת לידתם. שאינם זהירות ובנלדה ובחלה ובהדלקת הנר על שלוש עבירות
אני זוכר שפעם ראשונה שהצגתי את זה באקדמיה למוזיקה בתל אביב ב-74, וישבו שם כולם, סתר ופחטוש ובראון וארליף וכל זה, ועשיתי 28 משניות עם ביצועים איומים והסברים מגומגמים שלי, וזה אינסופי ולא נעים. כולם שאלו, איזה רעיון פנטסטי, אבל איך אתה קלקלת אותו? זאת אומרת, אי אפשר ליהנות מהשירה הזאת וכל זה, ואתה עוד מסביר את זה, מה אתה רוצה בעצם? ואני בעצם התעקשתי בזה שכן יש כאן איזה גרעין, אז הגרעין חיכה 35 שנים בערך עד שהם, אבל אז הייתי צריך למצוא אנשים שבאים מצד אחר לגמרי, זאת אומרת לא מהצד של התרבות המוזיקלית המובנית, אלא מין, זה כמעט אפשר להגיד שזה הכאוס עצמו. ביצה שנולדה ביום טוב, בית שמאי אומרים תאכל, ובית הלל אומרים לא תאכל, בית שמאי אומרים שאור בחזית, וחמץ בך כותבת, ביצה שנולדה ביום טוב, בית שמאי אומרים תאכל, ובית הלל אומרים לא תאכל, בית שמאי אומרים שאור בחזית, וחמץ בך כותבת, ובית הלל אומרים זה בזה בחזית. שנולדה ביום טוב, ושמאי אומרים תאכל, ביצה שנולדה ביום טוב, ובית הלל אומרים לא תאכל, שמאי אומרים וחמץ בך כותבת, ביצה שנולדה ביום מה התחושה שלי למשל כשהם עושים את זה? אני מרגיש כמו חולה על שולחן ניתוח, מנתחים אותי. זה נורא כיף גם כן. זאת אומרת, בסבל היום, אבל כשזה הכל צי, זה הגוף שלי. הם לוקחים את זה לכיוונים שונים, ממש לוקחים אותי לחתיכות, ובגלל שאני מכיר אותם, אני יודע שאם הניתוח מצליח, אז אני מתרפא מזה. זאת אומרת, החולה, זה בעצם היה המציאות הקצת סטרילית שהמשניות שלי היו. בסך הכל זה היה מאוד מכובד, אבל זה היה מת, זאת אומרת, זה לא הגיע לאף אחד. עכשיו זה חי, בשביל זה הייתי צריך לעשות את הניתוח איתם. זה מאוד מאוד יפה עם אנדרה, וזה כמעט קשה להאמין, כאילו כולם בטח מישהו שמסתכל על זה מהצד חושב, אנדרה עם הכיפה והזקן, זה בטח איזה גורו כזה שזה, ובתוך קבוצה הוא שותף שווה אפילו שזאת המוזיקה שלו, וזה מאוד מרגש. כמובן שאנדרה מביא איתו איזשהו משהו שכולנו יכולים הרבה ממנו ללמוד, וזה באמת קורה. אבל בתוך העבודה עצמה, אנחנו משתיקים אותו, מה פתאום? בטוחים שאנחנו יודעים, כאילו מה אנחנו יודעים בעצם על המוזיקה הזאת שנכתבה לפני שאני נולדתי. אבל אנחנו יודעים, וזה האמת שלנו. כשאני בתוך המוזיקה הזאת, וזאת השליחות שלי, כאילו, זה לא השליחות שלי להיות יהודי שומר מצוות, אבל זו השליחות שלי לעשות את המוזיקה הזאת ולהעביר אותה בצורה הכי חזקה שיש. אז זה נכון שזה שינוי, זה נכון שעברתי שם משהו, כי זה יוצר איזה קונפליקט עצום. רגע, אני שר את הדברים האלו, אבל אני לא שומר מצוות, רגע, אני יהודי דתי, אבל לא שומר מצוות, זה כאילו, זה לא מסתדר איכשהו, וזה חייב להסתדר, כי
כי ככה זה, אני גם עברתי תהליכים כאלו בחיים שלי, זאת אומרת, אני הפכתי למוזיקאי קבוע של בית כנסת חילוני, כאילו, אז זה כבר מנגנים בשבת, כאילו, אז המצאנו כבר את היהדות מחדש, כאילו. אני גם כן באתי ממשפחה חילונית, אני לא יכול להתחבר לעומק לטקסטים האלה, לעבור דרך המסלול הזה של ישיבה וכו' וכו' וכו'. אולי אני גם לא רוצה, אבל אני גם לא יכול, זה אפילו לא פתוח בפניי בתור אופציה. ודרך העבודה של הקבוצה ודרך אנדרה, אני יכול להתחבר למשהו מאוד מאוד עמוק ואותנטי, באיזשהו חיבור ישיר. והחיבור עם אלוהים, גם אם תרצה, הוא חיבור, מבחינת האדם הדתי, הוא חיבור שקודם כל צריך להיות בו כנות. אני חושב שאלוהים יותר אוהב אנשים כנים, שצועקים עליו, מאשר אנשים שכאילו מנענים את הראש, כאילו כל יום כאילו ימינה ושמאלה וישר, ואיכשהו החוויה שלהם, מבחינת החיות היא חוויה שהיא של משהו שהוא קצת בינוני ופרווה. כל אנשים שמשתתפים בקבוצה הזאת, אנשים שמוכנים לחיות עם סתירות פנימיות גדולות מאוד. מי שלא יכול, כבר מזמן לא היה כאן. וזה אולי נובע מזה שאני איש שכאילו נולד בצורה כזאת, ששני דברים שסותרים זה את זה, חיים טוב מאוד אצלי. זאת אומרת, אני לפעמים קורא לעצמי אדם קרוע ששמח בחלקו. זאת אומרת, לא עצוב מזה ששום דבר לא תומך בדבר השני. אנחנו בעצם רוצים לברוח מההגדרות, גם מההגדרות של ז'אנר. בגלל זה המוזיקה כל הזמן, רגע, מה זה? זה מוזיקה קלה או זה מוזיקה קלאסית וכל זה, זה אתני וכל זה. תמיד יש משהו, וכך תמיד אנחנו שוברים את זה. אבל אני עושה את זה כבר 30 שנה, שאני תמיד שובר מה שאני עושה. צלים והשכר הרבה ובעל הבית דוחק. רבי טרפון אומר היום קצר והמלאכה מרובה פועלים הצלים והשכר הרבה